בסדר. עכשיו, בעזרת השם, אנחנו נמצאים בסוף הסיפור של בן מלך ובן שפחה שנתחלפו. למעשה זה הניסיון, העבודה, המשימה האחרונה שהיה לה בן מלך האמיתי לעשות, ואז בעצם מתגלה שהוא הבן מלך האמיתי. המשימה הייתה, המשימה שהוטלה על הבן מלך האמיתי היה שהייתה מדינה שהשם האמיתי של המדינה זה המלך החכם והמדינה טיפשית. ובמשך הדורות התחלף השם של המדינה, ועכשיו המדינה נקראת הפוך, המלך טיפש והמדינה חכמה. ואמרו השרים באותה מדינה, אמרו מי שיחזיר את השם לקדמותו הוא יהיה המלך של המדינה. וזו הייתה המשימה של הבן מלך האמיתי, להחזיר את השם לקדמותו. כדרכו בקודש, רבנו כמובן בכל דבר הוא רומז רמזים מאוד מאוד עמוקים. בכל דבר יש רמז מאוד עמוק. והנקודה הזאת היא למעשה זה שורש התיקון והעבודה שלנו בעולם הזה. זה נקרא האמונה השלמה. נסביר למה. המדינה, במושג הזה, המדינה מרמזת על מציאות העולם שלנו. מציאות העולם הזה. המלך זה הקדוש ברוך הוא. העניין שרבנו מכנה את זה, חכם וטיפש או עיקר וטפל, זה מה אנחנו בעצם מייחסים. למה אנחנו יותר נותנים חשיבות? למציאות העולם או למציאות של הקדוש ברוך הוא? אז אדם שהוא מאמין, ובפרט אם הוא קצת לומד תורה ומקיים את המצוות, הוא יגיד מה השאלה? ודאי שאין עוד מלבדו. רבנו אומר שהוא היה צריך לעבור את כל כך הרבה תהליכים, כל כך הרבה תיקונים, הבן מלך האמיתי שזה כל יהודי. אז עד שהוא הגיע בכלל לעבודה הזאת, אז השאלה למה? אם הוא כבר כל כך הרבה שנים, לפי הסיפור הוא כבר הרבה שנים בתורה, בתשובה, בעבודת השם, מדוע בעצם עדיין נשאר לו העבודה הזאת? מדוע רבנו אומר שהעבודה האחרונה והשלמה זה העבודה להחזיר את השם לקדמותו? רבנו פה, כמו שקצת דיברנו על זה בעבר, אבל פה צריך, יש פה איזו נקודה יסודית מאוד ועמוקה. אנחנו, הידיעה שלנו זה בכל דבר ודבר, אבל אנחנו כרגע מדברים על הידיעה האמיתית לדעת את השם, לדעת את התורה, לדעת את דרכי השם. יש בזה תמיד שתי בחינות כלליות. אחד זה שכלי ואחד זה רגשי. ללמוד את היסודות בשכל, זה יכול להיות קורס מזורז של 8 שעות. אפשר ב8 שעות לקבל את כל היסודות האמיתיים. ואדם מבין אותם. אדם בא עם רצון אמיתי, עם נקודת אמת, הוא יכול ללמוד. יש בורא לעולם, אפשר להביא ראיות נפלאות שיש בורא לעולם. אחר כך היה. הקדוש ברוך הוא גם נתן לנו את התורה, אפשר גם להביא לזה ראיות, לשם ישראל זה עם הנבחר. בונים את 13 עיקרי האמונה, בונים אותם על כל אחד חצי שעה, כמה יצא 6.5 שעות, עוד 1.5 שעות סיכום. ב8 שעות סיכמנו למעשה את כל נושא מה שצריך לדעת בעולם הזה. מבחינת השכל, יחסית, זה ברגע שאדם בא עם נכונות, באדם בא עם פתיחות, אין בעיה, אפשר להגיד את הכל. איפה זה מתחיל הקושי? לחיות את זה בלב. זאת אומרת, יש פער גדול מאוד בין הידיעה השכלית לבין ההשבה אל הלב. למעשה, כל העבודה שלנו, כל ימי חיינו, זה העבודה של ההשבה אל הלב. השלמות של האדם, וזה העבודה של הצדיקים, הצדיקים הגדולים, זה לזכות וידעת היום והשיבות אל לבבך כי השם האלוקים. מה זה השם הוא האלוקים? השם זה ההשגחה הפרטית, אלוקים זה הנהגת הטבע. כל העבודה שלנו זה לראות שכל הנהגת הטבע זה אין עוד מלבדו. וכמובן שבזה זה עבודה מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד קשה. מושרש, זה כתוב בספרים הקדושים, בפרט בספרי המקובלים, שמחטא אדם הראשון, שכל הנשמות היו בחטא אדם הראשון, נכנס בתוכנו מציאות של דמיון. זה מה שרבנו אמר בתורה האחרונה בחייו, בירור המדמה. הבירור של המדמה זה דמיון, זה כוח דמיוני, הוא מאוד מאוד עוצמתי בנפש, שאנחנו מחשיבים את העולם הזה. אנחנו מחשיבים את העולם הזה למעשה מבחינת השכל, כל אחד איתנו מן הסתם שעתה
שעתיים יכול למסור שיחה ל-500 אנשים שאין עוד מלבדו והכל זה אמונה. אבל לחיות את זה בלב, אנחנו צריכים עכשיו 70 שנה של עבודה. כי עוצמת הרגש שלנו וההתקשרות שלנו עם העולם הזה היא כל כך גדולה שזה עבודה של שנים, זה כל כך הרבה שנים לתקן את זה ולזכך את זה, וזה כל הצדיקים מימות עולם ככה היה. כל הצדיקים היו צריכים לעבור את כל הניסיונות ואת כל הקשיים, את כל ההתמודדויות, כדי לתקן את עומק ההתקשרות שלנו עם העולם הזה, עם האמונה שלנו בעולם הזה. לכן המשימה האחרונה שרבנו אומר, אחרי שהוא חזר בתשובה והוא קיבל תורה והוא התקשר עם הצדיק, שזה כל זה ראינו לאורך הסיפור שהבן מלך האמיתי עובד את כל העבודה הזאת, אז בסוף הוא מגיע, בסוף הכוונה זה העבודה השלמה, ובסוף הוא מגיע לנקודה הזאת שתחזיר את השם של המדינה לאמיתותה, לקדמותה, שזה השם האמיתי, המדינה טיפשית והמלך חכם. זאת אומרת, המציאות של העולם הזה תפלה למציאות המלכות של הקדוש ברוך הוא. אחד הדברים, יש שתי נקודות כלליות שבהם אנחנו יכולים לראות את הקושי של הדבר הזה, ובלשון הקבלה והחסידות זה נקרא חסדים וגבורות, ורבנו ארי כותב בהרבה מקומות שעיקר אור העולם, אור החיות, אור הנשמות, זה הכל זה נקרא חסדים וגבורות. אבל אם נתרגם את זה, נפרש את זה למציאות שלנו, בפרט למציאות הנפש שלנו, מה זה חסדים וגבורות? זה אהבה ויראה. חסדים זה אהבות, גבורות זה יראות. אנחנו צריכים לתקן את החסדים ואת הגבורות, זאת אומרת את האהבה ואת היראה. בשתי הנקודות האלה, פה זה כוח המדמה. כוח המדמה מתלבש בתוך האדם בשתי הנקודות האלה, שזה נקרא אהבה ויראה. זה יראות נפולות ואהבות נפולות. לא פשוט לתקן את היראות והאהבות הנפולות. בואו ניתן דוגמה עד איכן צריך להגיע תיקון העירה הנפולה. לדוגמה, עד איכן זה צריך להגיע. מה זה נקרא תיקון עירה נפולה? אז בפשטות אנחנו היינו אומרים שהולכים באחד הרחובות הראשיים פה, איזה סוקולוב, יש פה רחוב ראשי סוקולוב, נכון? ב2:30 בלילה לבד, לא לפחד. תיקון עירה נפולה. זה גם תיקון עירה נפולה. אבל הגמרא מספרת סיפור על אחד התנאים, רבי שמעון בן חלפתא, שפעם הלך לטייל על גדות הירדן, ובאו שתי אריות רעבים. הגמרא מציינת שכמה ימים הם לא אכלו. הם ראו את רבי שמעון בן חלפתא, הם לא יודעים מה זה כבוד התורה. אין לחיה, אין שכל של כבוד התורה. שמחו שמחה מאוד גדולה, אחרי כמה ימים סוף כל סוף הזדמן להם איזה, הזדמן להם ארוחה. כשרבי שמעון בן חלפתא ראה אותם, מה הוא הרגיש כלפי זה? זה נקרא תיקון נהירות הנפולות. מה הוא הרגיש כלפי זה? היה לו קושייה גדולה. הכפירים שואגים לטרף ואתה לא נותן להם את אוכלם ביתו? הרי כתוב בפסוק, מה זה? שאתה דואג לכפירים, איך לא דאגת להם? זאת אומרת, הוא בכלל מרחם עליהם, רבי שמעון בן חלפתא. בכלל, עכשיו יש לו שאלות והשגות, בכלל, איך הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, מה קרה שהוא עזב את שתי הכפירים האלה, שתי הריות האלה? למה הוא לא דאג להם? איך שרבי שמעון בן חלפתא אמר את זה, הגמרא מספרת, ירדו שתי חתיכות בשר משמיים, והן היו כל כך משובחות, ששתי הריות הרעבים הסתפקו בחתיכה אחת של בשר, את החתיכה השנייה הם עזבו. ורבי שמעון בן חלפתא לא ידע, זה מותר, אסור, מה הדין? זה בל תשחית, אי אפשר להשאיר את זה סתם ככה בשטח. ולקח את זה, הביא את זה לישיבה, לחכמי הישיבה, הגמרא מספרת, אמרו לו, אין דבר טמא יורד מן השמיים. זה ודאי כשר, יש בדת שמיים, זה הכשר, זה ודאי כשר, הבשר הזה. ככה הגמרא אומרת. אבל אם נתבונן בזה, אם אדם מנסה לרגע לצייר במחשבתו, הוא הולך במקום שומם והוא רואה שתי עריות רעבים. בפשטות, אני לא מנסה לחשוב יותר מדי מה היה קורה, אבל כנראה ששמע ישראל לא היינו יכולים להגיד מרוב פחד. היינו משותקים שלא וידוי ולא שמע ישראל, כנראה לא היינו יכולים להגיד. לא, זה פחד נורא. אז אנחנו רואים מה מדרגה שאדם יכול להגיע למדרגה כזאת של לראות שתי עריות רעבים ולא לפחד. ברגע שהוא לא פחד, אז גם היה לו את הקושיות, ואז יוכל גם להתפלל וגם לעזור להם. אז זה דוגמה לתיקון האמונה. זה דוגמה המדינה הטיפשית והמלך חכם.
כמו שיהיה כתוב בספרים הקדושים, שבאלף השביעית, באלף השביעית, אז אנחנו בכל דבר ודבר אנחנו נראה את שם השם. כל, זה העלמה של העולם. האלף השביעית, שזה מתבטא להעלמה, אז האדם יראה בכל דבר ודבר, יראה את האלוקות. לכן כתוב בירושלמי, כתוב בירושלמי, אדם יבוא לכתוף, לקוץ תאנה, כלומר לכתוף תאנה בשבת, הוא יראה שם הוויה, ומאיר שם, אסור לכתוף אותי בשבת. הבריאה תספר את כבוד השבת. אז זה, עכשיו זה העבודה, וזה נקרא עבודת האמונה. עבודת האמונה השלמה זה להעלות את החסדים ואת הגבורות, דיינו, את האהבות ואת היראות, להעלות אותם לשורשם. מה זה שורשם? לראה את השם הנכבד ואהבת השם. אבל זה קצת מתפרט, האהבות והיראות שבקדושות, יש בהם קצת יותר פירוט, כאשר היראה שבקדושה זה... כמו שאמרנו, ודאי קודם כל, קדוש ברוך הוא נטע בתוכנו את מידת היראה, לראה את השם. ורבי עקיבא דרש, והראית את השם אלוקיך, את המילה את הוא דרש לרבות תלמידי חכמים. וזה לא פשוט היה לרבות את זה. כתוב שהיה תנא לפניו, רבי שמעון המסוני, שדרש את כל העתים שבתורה, שהוא הגיע לעת הזאת, רבי שמעון המסוני אמר, זה אני לא מעיז, אני לא מעיז לדרוש את זה. למה הוא לא מעיז לדרוש את זה? מה הסיבה? הוא אמר, איזה יראה אני יכול להשוות ליראת השם? אז הוא פחד. אז, ובא רבי עקיבא יכל לדרוש את זה. אז הוא דרש לרבות. אז היראה, זה יראה, היראה בשורשה, היראה מתוקנת, זה לראה את השם כמובן, יראת, יראת שמיים, יראת השם, ויראת התורה, יראת כבוד התורה, זה יראת התלמידי חכמים. אהבה לעומת זה, זה שלוש אהבות שבה... קדושה, שלוש אהבות שבקדושה כלליות, אהבת השם, אהבת התורה ואהבת הצדיקים, ואהבת עם ישראל. בצדיקים זה כלול כלל עם ישראל, אהבת ישראל. זה האהבות שבקדושה. כאשר העבודה של כל הצדיקים הייתה, העבודה של כל הצדיקים הייתה, זה לא לקיים את התורה, כי אצל צדיקים גדולים זה כבר לא נקרא עבודה. למה? כי זה כבר בטבע שלהם לקיים את התורה. המצוות זה כבר, הם כבר חיים את זה בפשטות. זה כבר, גם אם לא יחשבו כבר הם קיימו מצוות. זאת אומרת, הגוף שלהם, הנשמה שלהם כבר לגמרי. אז מה העבודה שנשאר להם? הדקות הזאת שלא יהיה להם איזושהי נקודה של אהבה למציאות העולם הזה, ולא יהיה להם נקודה של יראה מפני העולם הזה, זה הייתה העבודה שלהם. הבן איש חי כותב, לדוגמה, על אחד הצדיקים שזכה לזה בשלמות, זה היה רבי שמעון בר יוחאי. שהוא זכה להשיג את המדרגה של אדם הראשון לפני החטא, ולפני החטא לא היה את ההסתרה הזאת. לא היה את הבחינה של ההסתרה של אהבות או עירות נפולות. אז אומר הבן איש חי כותב, למה רבי שמעון זכה לזה? וזה מה שאומרים בפזמון על רבי שמעון. נעשה אדם נאמר בעבורך, שבזה רמזו, האדם זכית להגיע למדרגת אדם הראשון שלפני החטא. זה נעשה אדם נאמר בעבורך. אז אומר הבן איש חי, שואל הבן איש חי, למה רבי שמעון הצליח, זכה להשיג את זה? הוא אומר, 13 שנה קבור בחול. למה תורה קבור בחול? בזכות זה הוא זכה להשיג את המדרגה השלמה של אדם הראשון לפני החטא. אז אנחנו רואים שאפילו אצל תנא כל כך גדול כמו רבי שמעון בר יוחאי, מה הוא היה צריך לעבור כדי להגיע למדרגה הזאת? המדרגה הזאת כל כך גבוהה. אז זה למעשה המשימה האחרונה שהבן מלך האמיתי צריך להשיג. זאת אומרת שכל התורה וכל העבודה וכל המצוות שאנחנו מקיימים בעצם צריכה להגיע אל העבודה הזאת. כמובן שתמיד יש, התורה תמיד באופן יחסי, זאת אומרת קצת תיקנו עכשיו, אז אנחנו קצת יכולים לעבוד על הנקודה הזאת. בעזרת השם, מחר נעבוד עוד קצת, אז נוכל, כל פעם אנחנו בבחינת מוסיף והולך בנקודה של האמונה והשיבות האלה, ובחר כי השם האלוקים, שזה תיקון האמונה. לכן הגמרא אומרת, דורשת, כל מצוותיך אמונה, כל תכלית המצוות זה להגיע לאמונה. למעשה, זה בשביל זה נברא העולם, בשביל נקודת האמונה. וכמו שאמרנו, ולפרט את זה, זה תיקון החסדים והגבורות, האהבות והעירות. זה יותר לפרט את עניין האמונה. ואז אומרים לו במדינה, נותנים לו משימות, שהמשימות האלה זה למעשה רמזים על העבודה שצריך לעשות, שהוא צריך לעשות. דבר ראשון אומרים לו, יש גן.
ואמרו לו, בגן הזה מצויר אדם, מצויר אדם, והגן הזה הוא גן מופלא מאוד, וגדלים בו כל כלי מתכות, כלי כסף וכלי זהב, והוא נפלא ונורא מאוד. אבל אי אפשר להיכנס לגן הזה, כי כשנכנס בו אדם, אזי תכף מתחילים שם לרודפו, ורודפים אותו והוא צועק, והוא אינו יודע כלל ואינו רואה מי רודף אותו, וכך הם רודפים אותו עד שהם מבריחים אותו מן הגן. על כן נראה אם אתה חכם, אם תוכל להיכנס אל הגן הזה, ושאל, האם מקים את האדם שנכנס לגן? אמרו לו, לא, שהעיקר שרודפים אותו, והוא אינו יודע כלל מי ומי רודף אותו, הוא בורח בבעלה גדולה מאוד. וכן סיפרו להם, זה אומרים השרים לבן מלך אמיתי, שאנשים שנכנסו לגן ברחו משם בבעלה, וסיפרו את, סיפרו את זה, שהם שנבלים שם מאוד. והלך אל הגן וראה שיש לו חומה, והסתכל וראה שעומד שם אצל הגן, הכוונה בתוך הגן, אדם. היינו שהיה מצויר שם אדם. והסתכל וראה שלמעלה מילה אדם יש דף, וכתוב שם שזה האדם היה מלך לפני כמה מאות שנים וכולי. ומכיוון שהוא היה חכם, הבן מלך אמיתי היה חכם, ואז הוא הבין שהכל תלוי בזה האדם. הכל תלוי באדם הזה, שכשנכנסים לגן ורודפים, אין צריך לברוח כלל. רק לעמוד אצל האדם הזה. רק תעמוד אצל האדם הזה. ואז על ידי זה אדם ינצל. ויותר מזה, הוא הבין גם שאם הוא ייקח את האדם הזה ויעמיד אותו לפנים בתוך הגן הזה, רבנו לא מסביר איפה בדיוק, אבל הכוונה באופן כזה שכל אחד יוכל להתחבר עם האדם הזה, אזי יוכל כל אדם להיכנס בשלום אל הגן הזה. והלך ונכנס לגן, ותכף שהתחילו לרדוף אותו, הלך ועמד אצל האדם שעומד אצל הגן מבחוץ. פה רבנו אומר שהוא עומד מבחוץ, זה צריך להבין בדיוק, זה צריך, טכנית, איך בדיוק זה היה הנקודה הזאת. ועל ידי זה יצא בשלום בלי פגע כלל, כי אחרים כשנכנסו לגן התחילו לרדוף אותם וכולי. ואז ציווה לקחת את האדם הזה, להעמיד אותו בפנים בתוך הגן, וכן עשו, ואזי עברו כל השרים בתוך הגן, נכנסו ויצאו בשלום בלי פגע. זאת אומרת שהבן מלך האמיתי תיקן את העניין של הגן. אז זה המשימה הראשונה. זה לא האחרונה, אבל זה המשימה הראשונה. תיקן את עניין הגן. אלא הרב, זה לא סותר. אם הוא בהתחלה אמר שלפני שנייה אמרת שרבן אמר שהוא הלך אל הגן לבחוץ, ואחרי שנייה אמרת שהוא הוציא את הגננים לבחוץ. אמן. מה זה אומר? זה סותר לך את השני? באמת, צריך קצת לעיין בזה, צריך קצת לעיין בזה, אבל אני אגיד לך, אני לא רוצה להתמקד בזה, כי זה קצת הסתיר אותנו מהנקודה העיקרית. יש בזה משהו שצריך לעיין בזה, בלשון פה של רבנו, כי פעם רבנו אומר בלשון שהוא בחוץ, ופעם הוא אומר בלשון שהוא בפנים. אני שמתי לב לזה, אבל שאלה כאילו שהוא הבטחתי, לא להפריע. ראית בדיוק כמוני ואני יודע למה. זה נכון שצריך קצת לדקדק ולראות מה בדיוק רבנו מתכוון בזה. אבל בכללות רבנו אומר, הגן שמגדל כלי כסף וכלי זהב, זה המקום שמושפעים כל החסדים והגבורות, כי זהב זה גבורות וכסף זה חסדים. ורבנו ארי כותב שכל תיקון העולם וכל ההשפעות של העולם זה להמשיך מלמעלה עוד חסדים ועוד גבורות. מדוע? כי זה חיות העולם, זה החיות שלנו בעולם, ההמשכה של החסדים והגבורות. כמעט כל ספרי הקבלה מדברים רק ורק על הנקודה הזאת, על המשכה של החסדים והגבורות. זה החיות, למעשה החיות שאנחנו מרגישים זה העניין של החסדים והגבורות. לכן הגן הזה זה למעשה גן עדן, והוא מגדל כלי כסף וכלי זהב, הוא משפיע את כל ההשפעות לעולם. ועל זה נאמר, ונער יוצא מעדן להשקות את הגן, שגם זה שם נרמז בפסוק שיש מקום יותר גבוה מהגן, נכון? כי נער יוצא מעדן להשקות את הגן. לא, הנה מיד, שם זה עדיין ההשקיה, שם הפסוק מדבר עדיין פחות מעדן, עדן יותר גבוה מהגן, יותר, כן, עדן יותר גבוה מהאדם. מה? סליחה אם אני מפריע. אתה לא מפריע. לא, עדן,
אחר כך נדבר על זה. עדן יותר גבוה מהגן. עכשיו, גן עדן, אני לא ניכנס לזה יותר מדי, לא מכיר, רק בקצרה, הגן זה נקרא סוף העולמות הרוחניים שמשפיעים אלינו. זאת אומרת שבגן זה עדיין לא אנחנו, אלא מהגן מושפע אלינו. לכן כתוב, נער יוצא מעדן להשקוט את הגן ומשם ייפרד לארבעה ראשים. ביציאה שלו מהגן הוא נפרד לארבעה ראשים, שזה העולם שלנו, זה העולמות שלנו, זה ההשפעות אלינו. אז רבנו אומר, כל הצדיקים רצו להגיע לבירור ולמדרגה שנקראת גן עדן, ומשם לתקן ולהשפיע לכל העולם. ופה צריך לדעת, אפשר להגיע לגן עדן גם בעודנו בעולם הזה. והיו מקרים בעבר שצדיקים היו בגן עדן כפשוטו. זה נקרא גן עדן התחתון. הרמב"ן כותב, והוא הביא הרבה ראיות, הוא אומר, ודאי שגן עדן התחתון נמצא בעולם שלנו. ויש דרך להגיע לשם. לא, יכול להיות, לא ברור, לא ברור, למה? אני אגיד לך למה. כי יש כמה מדרגות בגן עדן, יש גן עדן תחתון, יש גן עדן עליון, לכן יש בזה חילוקים שונים. אבל יש מדרגה של גן עדן בעולמנו, יש מקום שנקרא גן עדן בעולמנו, וברגע שמגיעים לשם, משפיעים השפעות גדולות מאוד אלינו, למציאות שלנו. דוגמה, על מי שאנחנו יודעים במפורש שהיה בגן עדן בחייו והיה שם ולמד שם התורה וחזר, זה חנוך. חנוך כתוב, יש כמה מדרשים מפורשים שלמעלה מ-100 שנה הוא היה בגן עדן. הוא היה עובד השם גדול, פתאום היה נעלם לעולם. אומר המדרש, איפה הוא הלך? הלך לגן עדן תחתון, למד שם התורה, עם התורה שהוא למד שם חזר אל העולם להחזיר אותם בתשובה. ויש עוד, יש עוד הרבה סיפורים איזה. אפילו על צדיקים מהדורות שלנו, מסופר שהם איזה, שהיו בגן עדן תחתון. אבל על כל פנים, אנחנו רוצים לקבל מהצדיקים האלה, לכן אנחנו רואים מה העבודה. רבנו פה מרמז על רמז מאוד גדול, וזה גם כתוב בליקוטי מורן בתורה של בעל השדה. רבנו אומר, ברגע שאדם נכנס למקום רוחני כזה, הניסיון הראשון, מה רבנו אומר פה? מבהילים את האדם. באמת זה בהלה מאוד גדולה, אדם נבהל, אדם מפחד. לכן גם צריך כשאנחנו חוזרים בתשובה ומתקרבים לקדוש ברוך הוא, תמיד צריך לעשות את זה בשלבים. מדוע? כי בכל שלב יש בירור הפחד של השלב הזה. אם אדם יעלה כמה שלבים, הוא יכול להיות בניסיון פחד כזה שהוא לא יכול להחזיק מעמד בשום פנים ואופן. צריך להתרגל לזה. צריך להתרגל, לא להיבהל ולא לפחד. ורבנו אומר שהעיקר זה להיות צמוד. להיות צמוד לאדם המצויר בגן. ברגע שנצמדים לאדם, בזה מתקנים את ה... אפשר להתגבר על הפחד. זה השאלה ודאי. מה רבנו מתכוון, מי זה האדם? באמת, יש הרבה פירושים בזה, גם בלקוטי הלכות ובעוד ספרים של תלמידי רבנו, יש כמה פירושים על מה מרמז עניין האדם. דבר ראשון, האדם מרמז על אותו אדם שזכה לברר את כל זה. מה הכוונה? ברגע שאדם זכה לברר בשלמות אמיתית אצלו את נקודת הפחד, זה אומר שהוא גם יכול להעיר לנו. כי כל נשמות ישראל מקשורים ומחוברים זה עם זה. כל ישראל ערבים זה לזה. מה זה ערבים? מעורבבים. מלשון ערבוב. אז כולנו מעורבבים זה בזה ואנחנו משפיעים אחד לשני. יש, בעולם צריך להיות צדיק אחד שיברר לגמרי את הפחד. ברגע שיש צדיק שאחד כזה שברר את הפחד, אם נזכה להיות מחוברים ומקושרים איתו, אפילו ברוחניות, בנפש, באהבה, בהתקשרות, כל שכן אם אפשר לעשות עוד יותר דברים, הוא יאיר לנו את הנקודה הזאת. גם וגם. זה יכול להיות גם וגם. בדרך כלל זה גם, יש צדיקים שנפטרו וצדיק חי. בדרך כלל יש הדבר הזה. לדוגמה, מרדכי. מרדכי, אנחנו רואים שכל העבודה של מרדכי היה, ומרדכי לא קם ולא זע, מפני המן. מה הכוונה לא קם ולא זע? בפשטות, מה זה המשמעות של המילה לא זע? הפשטות, לא זז, מה? לא זז, נכון?
אם אתה רוצה, אם אתה אומר, הבן אדם... לא, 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 פשטות, פשוט, לא זז, זה לא, כלומר, לא זז. עכשיו, אם אתה אומר על בן אדם שהוא לא זז, הוא לא זז ממקומו. האם אתה צריך גם להגיד, לא, הוא לא רק שהוא לא זז, הוא גם לא קם ממקומו. זה לא כלול בזה כבר? אם אומרים על בן אדם הוא לא זז, אז ברור שהוא גם לא קם. למה כתוב בפסוק, הוא מרדכי לא קם ולא זע. לכן, כתוב בספרים, פירוש אחר למילה זע. לא זז, הכוונה, לא, שום נקודה בלב שלו לא התפעלה מהמציאות של אמן. צריך לדעת, זה לא היה פשוט. אמן היה קליפה מאוד מאוד קשה. לא לפחד מאמן, זה היה צריך להיות מדרגה מאוד מאוד גבוהה. כי גם בפשט הוא היה שולט, וגם ברוחניות הוא היה מחשף ובעל כוח תומן נורא, האמן. לא לפחד בכלל, זאת אומרת, היו עוד צדיקים שהיו יכולים לשבת ולא להשתחוות לאמן. אבל שימו לב שהמגילה מגלה לנו, לא שעל הנקודה שהוא לא קם, לא השתחווה לו. אלא נקודה שהוא לא התפעל ממנו אפילו כחוט השערה. ברגע שהוא לא התפעל ממנו כחוט השערה, הוא ביטל אותו. זה הביטול. זה נקרא מידת הביטול. לכן, הצדיק שתיקן את מידת הפחד בשלמות, אנחנו לא יכולים לתקן את מידת הפחד בשלמות. מכוח עצמנו אנחנו לא יכולים לתקן את זה. בגלל, יש לזה סיבות עמוקות, למה? אבל אנחנו בכוח עצמנו לא יכולים לתקן את זה. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים ללכת להריות זה וזה. לא לפחד. בהכרח אנחנו כן נחווה בעולם הזה את חוויית הפחד. אבל מה רבנו אומר פה? אבל תעמוד ליד האדם. העמידה זה מרמז על העניין של ההתקשרות, העניין שהאדם מתקשר עם הצדיק, מכוח הצדיק אתה יכול לקבל את זה. זה צריך להיות תמיד צדיק אחד שיתקן את זה, והוא יכול להעיר את זה לכל נשמות ישראל. זה סוד ההתקשרות, סוד ההתקשרות עם הצדיקים. פה נגיד עוד נקודה. צריך להתבטל אליו קודם? או שגם אם לא מתבטלים אליו, בוא, רק רגע. אני רוצה להגיד משהו קודם, כי יכול להיות שזה בתוך זה גם יהיה את התשובה. אני רוצה לציין משהו מהותי מאוד בכל נושא של ההתקשרות. אנחנו רואים שבכלל בחסידות ובפרט בברסלב אצל רבנו, יש דגש גדול מאוד על כל הנושא של ההתקשרות. לפני הרבה זמן הזכרנו שיש לשון בספר שער הגלגולים שרבנו הרי קדוש אומר לתלמידו, לרבנו חיים ויטל, הוא אומר לו בלשון הזאת, הוא אומר לו, דע שכל ההשגות שהשגת ועתיד אתה להשיג זה מחמת שאתה דבק בי באהבה גדולה ומחמת אהבתך נשמתי מתעברת בך ומגלה לך את כל הסודות האלה. זאת אומרת, אנחנו רואים שהנושא של ההתקשרות הוא לא התחיל בחסידות. זה בהתקשרות, רק מזמן הבעל שם טוב ותלמידי הבעל שם טוב ורבנו, זה התגלה הרבה יותר בגילוי ובחשיבות העבודה הזאת של ההתקשרות עם הצדיקים. ההתקשרות עם הצדיקים למעשה יש בה יסוד מאוד גדול שחשוב לדעת אותו, כי זה מבהיר משהו, זה מבאר משהו בכל המהלך של ההתקשרות. באדם אמרנו קודם שעיקר הכוחות שבאדם זה המוח וזה הלב, זה המחשבה וזה הרגשה. אבל גם בספרי הקבלה, גם בספרי החסידות כתוב שיש עוד כוח אחד שנקרא הכוח המחבר בין המוח ללב, וזה נקרא כוח הדעת. הדעת למעשה זה שילוב של המוח ושל הלב ביחד, והדעת כמו שהיא מחברת בין המוח והלב, יש בתוך נפש האדם כוח הדעת, שבכוח הדעת תמיד מחבר בין שני דברים. לכן התורה מציינת על החיבור של אדם וחווה, והאדם ידע את חווה. למה? כי כל חיבור בין שני דברים זה נקרא בכוח הדעת. הכוח הדעת גם מחבר בינינו, בין בני אדם, זה מתחבר מכוח הדעת שבנפש האדם, כאשר מה זה אומר קצת עוד יותר הלכה למעשה. היום המדע גילה, לא היום, לפני 100-150 שנה בערך, התחילו לגלות שיש מושג שנקרא קרינה אלקטרומגנטית.
מה זה? לא, לפני זה לא ידעו את זה. תראי, לפני החשמל, וגם בתחילת החשמל לא ידעו. אבל בעצם יש כוח בבריאה, כוח עם אנרגיה מאוד גדולה, שנקרא קרינה אלקטרומגנטית, והיא מעבירה דברים ממקום למקום. למעשה, כל הטכנולוגיה שלנו היום בנויה על, על היסוד של הקרינה האלקטרומגנטית. לוויינים, תשדורת, מדיה, הכל הכל בנוי בעצם על המושג הזה, שאפשר להעביר אנרגיה וכוחות ומצויות ממקום למקום. איך אדם עכשיו שולח תמונה, הוא מצלם עכשיו, עוד שנייה זה יהיה באוסטרליה התמונה הזאת. בשנייה אחת זה עובר לאוסטרליה. הכל בנוי בעצם על, על הבסיס הזה של הקרינה האלקטרומגנטית. מה שיש בגשמיות יש ברוחניות. הגשמיות היא שיקוף של הרוחניות. יש קרינה אלקטרומגנטית ברוחניות. מה המשמעות של הדבר? אנחנו משדרים, הפנימיות שלנו, אין המחשבות שלנו, ויותר מזה, הרגשות שלנו משדרים שידורים. כל הזמן משדרים שידורים, ולמעשה אנחנו מקבלים שידורים ואנחנו משדרים שידורים. לדוגמה, דוגמה מאוד פשוטה ומצויה, זה אדם בא הביתה, ולא תמיד, עכשיו עבר משהו על אשתו. הרבנית עכשיו הרגישה באיזושהי בחינה לא טוב. אולי נפלה לאיזה צמצום, אולי צער וזה. שימו לב, ברגע שאדם נכנס הביתה, ואותו דבר זה גם עם חבר טוב, או בין הורים לילדים, אנשים קרובים. ברגע שאדם נכנס הביתה, הוא רק רואה את הפנים, לא צריך שום דבר יותר. ברגע אחד הוא יודע את כל המציאות. של הזה. זה מה זה? זה נקרא קרינה אלקטרומגנטית. אבל ברוחנית. הלב של ה... במקרה של אישה, היא מיד משדר, את זה לבעלה, את כל, המציאות. לפעמים, אם אדם הוא קצת רוחני, הוא לא צריך לראות אותו, הוא כבר יודע. אבל בוא נגיד שזה אנחנו עוד לא במדרגה הזאת. אז רק רואים מיד משודר. באמת זה גם אנחנו רואים הרבה פעמים בין שני חברים. שני חברים משדרים אחד לשני המון שידורים למעשה מכוח ההתקשרות הזאת על ההרגשות שלהם, על המצב שלהם. לא תמיד צריך דווקא זה, לא תמיד צריך לדבר, לפעמים מספיק לראות פנים. והרבה פעמים רואים מישהו שעובר עליו עכשיו איזה צמצום, כבר מבינים את הכל. למה מדברים איתו? כדי לעזור לו בבחינת דאגה בלב ישיחנה, תוציא, תפרוק את הלב. אבל מבחינת הידיעה אפשר לדעת את הכל מה שעובר עליו, רק מהקרנה הזאת. זה נקרא כוח הדעת, ואדם ידע את חווה. זאת אומרת שהנשמות מתקשרות ומתחברות, ולמעשה מקבלות ממש שידורים אחד מהשני. והדברים האלה הם פועלים מאוד מאוד חזק. מאוד חזק. יש המון רובדים, בספרים הקדושים כתוב שיש המון רובדים שאנחנו בכלל לא יודעים. למשל, יכול להיות של ראובן, יש לו נשמה שמאוד קשורה איתו, שמעון, אבל הם לא מכירים אחד את השני. בעולם הזה, במלבוש הזה, הם לא מכירים אחד את השני. רובן נמצא פה בארץ, שמעון אולי נמצא בלוס אנג'לס. מה שרובן עובר פה, מיד משודר לשמעון בלוס אנג'לס. זה, אם הוא מתחזק פה בתשובה, שמעון יתחזק פתאום בתשובה בלוס אנג'לס, הוא לא יודע אפילו למה. וגם הפוך, הוא ירד פה, הוא משפיע שמעון, ויש כאלה שקשורים עם הרבה נשמות, וכן הלאה. הבחינה הזאת. זה, הידיעה הזאת, למעשה זה יסוד מאוד גדול בהתקשרות עם הצדיקים. עצם העובדה שאנחנו מרגישים אהבה וחיבור לצדיקים, זה אפילו אם אין מגע גשמי, הכוונה אין פגישה בעולם הזה, עצם העובדה שאנחנו מרגישים קשר נפשי עם הצדיקים, מיד נפתחים ערוצים, ערוצי תקשורת היום קוראים לזה. אדם מתחיל לקבל מיילים, פקסים ממישהו מחובר והוא קשור איתו. לכן, כמה צריך להקפיד להגיד, הרי אני מקשר את עצמי ולאהוב את הצדיקים. כי אם לא אוהבים, תמיד אוהבים מישהו. אז אם לא אוהבים את הצדיקים, יכול להיות שאוהבים איזה כדורסלן קושי. אז מה שיש לו בלב עובר אליך. אז אדם מתחיל פתאום וזה, ללכת ברחוב ולהקפיץ איזה אבנים או משהו, הקושי הזה אולי באמצע האימון, שידר לו עכשיו את האימון, את המציאות שלו. אם אדם מעריץ איזה ראש ממשלה, איזה נשיא, אז כל השטויות והדמיונות שלו עוברים אליו. לכן, זו נקודה מאוד עמוקה להגיד, לא, אני מערן עם הקשות עצמי עם הצדיקים האמיתיים. גם אנחנו רואים, גם מהלשון, וגם זה מובא ברבנו הרי כותב את זה, זה אפילו, זה לא רק עם צדיקים חיים, זה גם עם צדיקים מתים. וגם צדיקים שנפטרו מן העולם, ההתקשרות איתם היא פועלת מאוד.
כי הצדיקים הגדולים, זה נקרא מבחינת הצדיק האמת, הוא באמת, כל מה שאנחנו אומרים, הוא לא בעולמנו רק מצד הגוף. אבל מצד הנשמה הוא מאוד בעולמנו. הצדיקים חיים את עולמנו. הם פועלים בעולמנו, בפרט צדיקים שקשורים לנשמות של הדור שלנו. אז זה יסוד מאוד גדול בעניין של ההתקשרות, בנקודה הזאת. ועושה זה מאוד קשור למה שרבנו אומר בתורה נונטט. חל הקודש, אז רבנו שם אומר שכאשר מתחברים באהבה עם הצדיק, נעשה מסילות בלבבם. מה זה מסילות בלבבם? הלב של הצדיק עובר אליך, הלב שלך עובר לצדיק. זה לפחות, מה? זה קשור לסוד העיבור, כן. בהחלט זה קשור לסוד העיבור. אבל פה צריך לעשות כמה תשובה לעשות, מה עשינו לצדיק? מלא הלב שלו עבר אלינו, זה בסדר. אבל מסכן הצדיק שהלב שלנו עובר אליו. אתה יודע מה הוא צריך לסבול? עכשיו, בדרך כלל, תאר לך שעכשיו, בשמונה בבוקר, 1,000 אנשים, מדומיינים, כי אנחנו מדומיינים, 1,000 אנשים מדומיינים עשו התקשרות עם הצדיק. אתה יודע מה זה אומר? 1,000 דמיונות עברו לו בשנייה אחת. ואתה יודע, עכשיו זה אפשר להעביר, כל התקשורת המודרנית זה לגלות לנו מה נעשה ברוחניות. זה הכל רמזים על רוחניות. זה איזה מסכן הצדיק? תחשוב, ואז תחשוב שהוא צדיק חי, הוא צריך לקבל עכשיו 1,000 שידורים לתוך הלב שלו ו-1,000 לבבות. ואנחנו יודעים שקצת, אנחנו קצת משוגעים, לא הרבה, אבל אנחנו קצת משוגעים. כל השיגונות של העולם עוברים אליו. הוא מרפא אותנו, מה? אנחנו יש לנו בעיה עם אחת. כן, רק בשמונה בבוקר. לא דיברתי על 8:15. כי נגמרו עוד כמה מניינים שהתחילו להגיד תיקון הכללי, הוא הרי די מקשה את עצמי. זה מתחיל להגיע אליו במסות הדבר הזה. אבל באמת, רבנו אומר, בתורה נונטט, יחל הקודש, רבנו אומר, מה הצדיק צריך לעשות? במידה מופחד, בזיר אנפין, גם לנו יש את העבודה הזאת. באמת גם לנו יש את העבודה הזאת. בזיר אנפין. שם הרבנו אומר, מה העצה? בהמשך נראה את הנקודה הזאת. אז היסוד הראשון זה להעמיד את עצמו ליד הצדיק, הכוונה התקשרות עם הצדיק, ואז הצדיק מעביר לנו את הלב שלו. מכיוון שהלב שלו תוקן מהפחדים, אז הוא בעצם משדר לנו את הביטחון, משדר לנו את הביטחון בשם, הצדיק, ואז אנחנו יכולים לקבל ממנו, אנחנו יכולים לקבל את הכוח הזה, את ההתחזקות הזאת, ולקבל את הבחינה שאנחנו יכולים להישאר בגן ולא להיבהל. זה בחינה אחת של האדם. יש עוד בחינה של האדם, וזה, האדם זה נקרא, האדם נקרא עולם קטן, והעולם, העולמות הרוחניים נקראים עולם, אדם גדול. הכוונה של להתקשר באמונה, זה במחשבה של אמונה, שכל המציאות אין עוד מלבדו. זאת אומרת, להתבונן, באותו רגע שאדם מרגיש שזה פחד, באותו רגע ממש להתבונן, בעצם אין שום כוח לבטל את כל הכוחות וכל המציאויות למציאות השם, למלכות השם. על ידי הביטול הזה, גם האדם זוכר להערה של ביטחון. זאת אומרת, זה שתי עצות, שתי רמזים מזה האדם. אחד זה התקשרות עם הצדיק, אחד זה התקשרות עם האדם הגדול. האדם הגדול זה סדר העולם המתוקן, ששם יתגלה בשלמות, יתגלה ברגע שהגיע משיח צדקנו, שבעצם כל המציאות, כל הבריאה, זה המלכות של הקדוש ברוך הוא. עכשיו אנחנו מתקשרים, מתאמצים במחשבה של אמונה ברגע שאנחנו מרגישים פחד. זה העצה השנייה. כנגד הפחדים. העצה השלישית, וזה מאוד מעניין, זה גם רבי נתן בלקוטי הלכות, ויותר באריכות, אחד מתלמידי רבי נתן, הרב מצ'רין, רבי נחמן מצ'רין, הוא כותב, הוא מביא הרבה ראיות והרבה דרושים על זה, שהעניין של האדם זה שבת. זאת אומרת, על ידי השבת, אנחנו מתקשרים בעצם עם מקום של תיקון הפחדים. וזה צריך קצת להבין למה השבת זה תיקון של הפחדים. הגמרא כידוע אומרת, הגמרא מסכת שבת אומרת שמתנה טובה בבית גנזי ושבת שמה. ונתתי את המתנה הזאת לעם ישראל. זאת אומרת, השבת היא נקראת בחינת מתנה. זה להגיד משהו שאנחנו, מצד שאנחנו רגילים למושג השבת, כל אחד איפה שהוא אוחז בנקודה של השבת, אבל אנחנו רגילים למושג השבת, מההרגל אנחנו הרבה פעמים לא מתבוננים בעצם מה הקדוש ברוך הוא נתן לנו בשבת. השבת זה אחד הדברים הכי לא טבעיים
שיש בבריאה. זה, אם אנחנו נסתכל על זה, בא, מגיע, מתקרב השבת, מה בעצם התורה אומרת לנו? מה הקדוש ברוך הוא אומר לנו בעניין של שבת? בטל הכל. לא משנה, אתה באמצע עסקים, אתה באמצע עשייה, אתה עושה, אתה פועל פעולות, יש לך עסקים בכל העולם, לא משנה מה. מה אתה? נגמר. זאת אומרת, 24 שעות למעשה, כל המציאות מתבטלת לגמרי. והשבת, אור השבת, עוזר לנו לבטל את כל המציאות של כל השבוע. מוצאי שבת יוולד עולם חדש, או ירד ההמשכיות. אבל 24 שעות, עם תוספת שבת, 25 שעות למעשה, העולם מתבטל לגמרי. עכשיו, אנחנו, בגלל ההרגל, אנחנו בעצם לא שמים לב איזה רוחניות ואיזה כוח רוחני הקדוש ברוך הוא נתן לנו במתנה שאנחנו יכולים להגיע למצב כזה. תראים כמה פעמים אדם מאוד טרוד בכל מיני עניינים, רק מה שתעשה, רק תכין בגדי שבת, תלך למקווה, זה מועיל, תעשה נטילת ידיים, תלבש בגדי שבת, תלך לבית כנסת, ואם זה בית כנסת שערים יפה לך דודי, פתאום האדם לא שמים לב, בכלל בעולם אחר לגמרי, מתנתק מכל מציאות העולם. אני רוצה לספר משהו, שדווקא מרחוק, לפעמים יש כזה דבר שמרחק תביא לחמה. סיפרתי את זה לפני כמה חודשים. לפני בערך 4 שנים הייתי בניו יורק, וידיד שלי, מאיזשהו סיבות, הוא אדם מאוד, מאוד ירא שמיים, אבל היה איזו סיבה שהוא היה צריך להיות בקשר עם איזה עוד אחד, שהוא גדול בעבודה זרה של ההודים. לא, לא, לא אדם פשוט בעבודה זרה. אדם גדול בעבודה זרה של ההודים. היה נסיבות מסוימות שהוא צריך להיות איתו בקשר. יום אחד, הידיד שלי מספר לי, הוא היה אצל ההודי הזה, וההודי הזה אמר לו, תבוא אליי עוד 4 ימים, וזה היה שבת. השבת. אז הידיד שלי אמר לו, אני לא יכול לבוא. אז אמר לו, למה לא? הוא אמר, אני לא נוסע. זה יום שבת, אנחנו לא נוסעים בשבת. אז הוא אומר לו, מה זאת אומרת? אז הוא אומר, יש יום אחד בשבוע שאנחנו לא עושים שום מלאכה של העולם הזה. הוא הסביר לו, לא מדליקים אש, לא מבשלים, לא נוסעים, לא מסתכלים בטלוויזיה וכן הלאה. הוא הסביר לו את זה. ההודי כל כך יצא מגדרו. אני אסביר, אני פגשתי את ההודי הזה יש לו רוחניות, זה רוחניות של עבודה זרה, אבל יש לו רוחניות. ודרך אגב, זה מעניין שהוא אמר לנו, אני יושבת איתו בשיחה, אז הוא אמר לנו שבאמת הם, כאילו הקבוצה של הרבנים, זה הכמרים שלהם, הם בכלל לא מאמינים בכל העבודה זרה. הוא אומר, אנחנו מתעסקים עם זה בשביל המון העם. המון העם צריכים את זה. אבל אנחנו יודעים שזה משהו אחר לגמרי. לא שהם יודעים מה שאנחנו יודעים, אבל הם יותר רוחנים. סתם ככה, סדר יום שלו, חצי יום הוא מתפלל, חצי יום הוא מקבל אנשים. זה הסדר יום הקבוע שלו, של ההודעה הזה. הוא גבוה שם. הידיד שלי הראה לו את התמונה של הרב. הידיד שלי אמר להודי הזה שזה הרב. הוא הסתכל מאוד בהתפעלות ואמר לו, אל תעזוב אותו לעולם. ואחר כך הוא דיבר איתנו על העניין של הצדיק. הוא עצמה עוד התחיל, נתת לנו דרשה, מה זה הצדיק וכן הלאה. זה, בדרך שהרבה דברים לא מדויקים, אבל סתם ככה, זה לא היה דברי שטות. אחר כך הוא התחיל לדבר איתנו על שלום בית, כבוד האישה. לרגע אחד חזרתי שאני שומע שיחה של איזה משגיח מירושלים, אחד הישיבות בירושלים, או בבני ברק. על כל פנים, אז ההודי הזה אמר לידיד שלי, אומר לו, למה אתה לא יכול לנסוע? אז הוא הסביר, יש יום אחד בשבוע שאני יכול לנסוע. תן לי הוא שאל אותו, הוא אומר, תגיד, כמה פעמים בחיים אתה נוהג במנהג הזה שנקרא שבת? אז הוא אומר לו, כל 7 ימים. הוא הסתכל לה בתדמה, אומר לו, מה, אתה רוצה להגיד לי, כל 7 ימים אתה לא מבשל, אתה לא מדליק, אתה לא מדבר בטלפון, אתה לא נוסע? הוא אומר לו, כן. אומר לו, אתה יודע איזה, ההודי אומר לו, אתה יודע איזה מדרגה רוחנית גבוהה הזאת לבטל פעם בשבוע את כל מציאות העולם הזה? אחר כך, אמר, אז, עכשיו, הידיד שלי יודע, בפשטות, הוא בכלל נולד במשפחה דתית, בניו יורק, אז הוא אפילו לא הבין מאיפה ההתפעלות של ההודי. אחר כך ההודי שואל אותו, תגיד, כמה בעם ישראל נוהגים במנהג הזה שנקרא שבת? אמר לו, כל עם ישראל, זאת אומרת, כל עם ישראל צריכים לעשות את זה.
הוא אמר, אם כך, אתם בכלל מציאות אחרת לגמרי. אם עם שלם, עם שלם יכול לבטל את כל מציאות העולם פעם אחת בשבוע, אחת לשבעה ימים, אם כך אתם בכלל מהות אחרת לגמרי. אני אגיד לכם שהוא, הידיד שלי סיפר לי את השיחה הזאת, את האמת, קיבלתי פעם ראשונה איזה כזה הערת, שבעצם זה מתנה טובה בבית גנזי, ואנחנו לא שמים לב, מההרגל אנחנו לא שמים לב לזה. בעצם מה זה נותן? מה זה באמת, מה זה פועל? עכשיו קצת יותר בפנימיות, זה מעלה את כל הנשמות שלנו למקום אחר לגמרי. באמונה, שבת זה בעצם אור האמונה, זה העניין של הנשמה יתרה, ואמרנו שאור האמונה זה אהבה ויראה. זאת אומרת שמעלה אותנו למדרגה חדשה לגמרי ביראה. לכן אומר הרב מצ'רין, אחד העבודות הגדולות ביותר לתקן את העניין של היראה נפולה זה השבת. ככל שאדם מאדר בשבת, בשמחה, מקיים, אם זה בסעודות שבת, אם זה בניגונים, אם זה בתפילות, מה שאדם עושה בשמחה בשבת, מעלה את הנשמה למקום אחר לגמרי. נכון, במוצאי שבת חוזרים לימי חול, אבל לא לימי חול של השבוע הקודם. זה ימי חול חדשים. פה, יש פה עכשיו השפעה חדשה לגמרי בזכות השבת. לכן הוא אומר, הרב מצ'רין אומר, לעמוד ליד האדם, דהיינו, לנצל מהירות הנפולות של העולם הזה, אחד העצות החזקות ביותר, הוא אומר, זה העניין של שבת. ולדעת, עצם העובדה שאדם שומר שבת, הוא ניצל. הוא ניצל מהירות נפולות. אז זה שלוש פירושים למעשה, מה זה העניין של האדם. אמרנו, הדבר הראשון זה העניין של הצדיק, הדבר השני זה עניין של האדם הגדול, זה האמונה, זה בשעת הפחדים, כמה שאפשר, להשתדל להתעצם מאוד בנקודה של לראות איך שבעצם לבטל את כל מציאות הכוחות לקדוש ברוך הוא, והדבר השלישי זה העניין של השבת. לאט לאט אנחנו מבטלים את הבהלה מהעולם הזה, כי אנחנו מבוהלים מהעולם הזה. מה יהיה עם פרנסה, מה יהיה עם הילדים, מה יהיה עם ההורים, כל הזמן יש לנו זה. מכיוון שהצד של התיקון זה לבטל את היראות של העולם הזה, אפשר לראות איך מקבלים שידורים ישרים, זה כמו שזה לעומת זה עשה אלוקים. במי שיוצא לו לראות, או אפילו לא לראות, מספיק גם לשמוע, גם לא צריך להקשיב מה אומרים, רק לשמוע את הטון של החדשות. החדשות זה שידורים ישירים מעולם הבעלה והדמיונות. כשאני שומע לפעמים מדורות חדשות, אני לא יודע למה מנחים אותם, כנראה מנחים אותם, כי זה כל השדרנים עושים את זה, איך שהם אומרים לך, רק כשהם אומרים לך, השעה 8 בערב, מהדורת החדשות של ערוץ 12, אתה כבר מקבל פחד. זה בטון של הדיבור, זה בטון אתה שומע איך מודיעים על סוף העולם. זה בדרך כלל גם התוכן של הידיעות, זה שעוד מעט העולם הולך להיגמר. אפילו אם לא קרה שום דבר פה, אז מתחילים להתעסק בחור באוזון. הם אחראים בכלל על האוזון, על מערכות השמש, הם מסתדרים עם כל הכוכבים, עכשיו כל הדמיונות. יכול להיות שיש כזה דבר, נירובי, כל זה. בעצם הם מקושרים עם עולם הבהלה. יש פה קולות, אז הקולות האלה יש להם מקור. זה נקרא היכלות הדמיונות. היכלות הדמיונות והבעלה, במהדורת החדשות זה ברור שזה משודר משם. למה אני אומר ברור שזה משודר משם? בטון שלהם. לא יודע מה הם מדברים, רק בטון שלהם. גם המזג אוויר אפילו הם יודעים, בטון כזה, אולי זה היום האחרון שיש בכלל מזג אוויר. אולי הבריאה הולכת להיגמר, אולי להיפסד. סתם, הם גם מאמינים שזה, יש כאלה אנשים שחושבים שהם הבעל הבתים של הבריאה. יש מספיק אנשים, יש מספיק חמצן, זה הכל דמיונות, זה הכל דמיונות מההיכלות של הצעקות של הבעלות. זה לעומת זה עשה אלוקים. לכן ההתקשרות עם הצדיק, האמונה, השבת, היא מבררת לנו את הקולות האלה, וזה לא פשוט היום, הקולות האלה הם מקיפים, משמיעים לנו את זה 24 שעות ביממה, ורק להפחיד אותנו.
בפשטות אנחנו לא יודעים מה זה הקורונה. יש נגיף, אין נגיף. גם אם יש נגיף, אני לא ברור שזה בכלל משהו יותר מאשר שפעת. בפשטות גם לא נראה שזה יותר מאשר שפעת, הדבר הזה. אבל תשימו לב, זה הבעלה, בעלת הקורונה, לא הבעיה מחלת הקורונה. הרבה יותר קשה זה בעלת הקורונה. אנשים מסתובבים מפוחדים, ממש באימה. זה הכל הנקודה הזאת של השידורים מעולם הדמיונות. זה הקולות שהוא שמע בגן, זה מה שאומר, הקולות שהוא שמע בגן, הבחינה הזאת. בזה אני אומר במאמר מוסגר, בעבר קצת יצא לי ללמוד מדע. אז עכשיו לאחרונה יש איזה יהודי מאוד, אדם מאוד חכם, הוא אחד האסטרופיסטים הכי גדולים, הוא חזר בתשובה לפני 45 שנה, אז הוא כתב סדרת ספרים על מדע, אבל רואים את האמונה ואת התורה ספוגה בתוך הספרים שלו. ממש זה, באמת מי שקצת מכיר את הנקודה הזאת, מדע, אם אדם מסתכל על זה בעין נכונה, זה אחד מהשיעורים או הספרים של האמונה הכי גדולה בבריאה. זה, אתה רואה, כל הבריאה מספר את כבוד השם. צריך להיות מאוד עיוור לא לראות את מלכות השם בדבר הזה. זה כל כך מדויק הדבר הזה, אי אפשר לתאר עד כמה הקדוש ברוך הוא הכין את הבריאה בצורה כל כך מדויקת, ומי שמסתכל במדע הזה רואים זה, זה פלא עצום. אני זוכר שלפני הרבה שנים למדתי באוניברסיטה איזה קורס של פיזיקה גרעינית. אני רוצה להגיד, כל שיעור שיצאתי משם, אני לא זוכר משיחות מוסר וחסידות שהתחזקתי באמונה כמו מפיזיקה גרעינית. אתה אומר מה זה, איך זה יכול להיות? זה רק הקדוש ברוך הוא. אתה רואה תופעות בבריאה, שזה, כל הבריאה מדברת מכבוד השם, הבחינה הזאת. דוגמה, אני אתן דוגמה קטנה. זה, קודם כל השמש בעצמה. מה זה השמש? מה היא מאירה לנו? 5,781 שנה היא מאירה לנו. מה זה השמש בכלל? מה זה המציאות בכלל של השמש? ויש חיים בלי השמש. ושימו לב גם כמה היא מגיעה אלינו מדויקת. הדיוק של החום ושל העוצמה של השמש, זה אי אפשר לתאר כמה היא מדויקת. טיפה, טיפה, הייתה יותר מגיעה בעוצמה, היינו נשרפים פה. טיפה, טיפה, יותר קצת יותר חלשה, היינו קופאים פה. לא היה מציאות בכלל בכדור הארץ. כל כך מדויק. עכשיו, אבל מה זה, בכלל מה זה השמש? יש עובדים את השמש. בדורות, היו דורות שהיו עובדים את השמש. מרוב שהיא נתנה. אבל באמת, מה זה השמש הזאת? מה זה המציאות בכלל של השמש? אתם יודעים מה זה? אני אגיד לכם. בשמש, החומר של השמש זה הליום ומימן. אתם יודעים למה הוא כל הזמן מאיר? כי זה בעצם, זה כדור, כמובן של גזים. ודאי שאין שם שום חומר. לא יכול להיות שם שום חומר. אבל זה לא גזים במצב שאנחנו מכירים, זה גזים גרעיניים, שכל שנייה יש שם קורים גרעיניים שכל הזמן מתפוצצים. 5,780 שנה, קור גרעיני עומד במרכז המערכת השמש שלנו, לא מפסיק להתפוצץ, רק בשביל להעיר לנו. כדי שבחו, ברא את המאור הגדול, את השמש, ברא בעצם קור גרעיני, הוא לא נגמר הקור הגרעיני הזה. הוא כל הזמן מתחדש. הדבר הזה. זה אחד מהדברים הכי מופלאים. תשאל מדען, מאיך זה יכול להיות כזה דיוק? ויש, כשהקרן שמש... המדענים חושבים שזה קיים 6 מיליארד שנה, השמש. זה אחת כמה וכמה. מדומיינים לגמרי. זה גם מצחיק. סתם מתוך המדע אתה יכול לראות את הדמיון שלהם. אם אתה חוקר את השכבות באדמה, זה 5 מיליארד שנה. אם אתה חוקר את המפץ הגדול, בלי שום בעיה זה ל-200 מיליארד שנה. זאת אומרת, אין להם אפילו בעיה בין תיאוריה לתיאוריה לקפוץ מ-5 מיליארד שנה ל-200 מיליארד שנה. זאת אומרת, אין שום בעיה במדע, קופצים מפה לפה. זה הכל, זה סתם, זה דמיונות. זה כוח המדמה. גם סתם יש תשובות גם על זה. אבל רציתי לספר לכם דבר פלא. לפני, ב-1955, גילו אסטרופיזיקאים שתי רצועות שמקיפות את כדור הארץ, אבל לא פה, בחלל. זאת אומרת, מחוץ לאטמוספירה שלנו. שתי רצועות, אחת 5,000 קילומטר מכדור הארץ, אחת 15,000 קילומטר מכדור הארץ. מקיפות את זה, חקרו את זה, גילו את זה, אז התחילו להשתכלל
טלסקופים, אז גילו את הרצועות האלה, והרצועות האלה הן מורכבות מפרוטונים ואלקטרונים. זאת אומרת, זה חלקיקים אטומיים. איך הם הגיעו לשם? מעמדה בדיוני, כל אחד יכול עכשיו להמציא אין סוף סברות איך הם הגיעו לשם. אף אחד לא יודע איך הם הגיעו לשם. הם, ככה, הם מקיפים אותנו כמו עננים. אבל שלא רואים את זה, הם מחכים עצומים מפה. אתם יודעים מה, זה, מה המשמעות של הרצועות האלה? הקרניים של השמש מגיעים לרצועות האלה, מופחתות במידה מאוד מאוד משמעותית, מאוד משמעותית, שמגיעים אלינו בטמפרטורה הכי נוחה בעולם. אם לא היה את הרצועות האלה, אתם יודעים מה היה קורה? כדור הארץ לפני 5,780 שנה כבר היה עולה בלהבות ונהיה כדור גז מרוב החום של השמש שהיה מגיע להם. יש פה וסת, הקדוש ברוך הוא עשה איזה כפתור כזה לבסט את זה, שתי רצועות כאלה. אף אחד בעולם, שום חכם ושום מדען ושום פילוסוף לא יכול להבין מאיך הגיעו הרצועות האלה. ואיך הם הגיעו? כמו שהגיעו כל הכוכבים. הגיע. ברור, ודאי. אלא אם כן הוא יקרא פרשת בראשית, וישם את המאורות הגדולים, יקרא את המדרש, את רש"י עם הרמב"ן, אז הוא ידע. אבל אם הוא לא יודע, לא יודע. עכשיו זה הכל כל כך מדויק, הכל כך מדויק, שאתה אדם מסתכל על זה, אומר, השם, אני רק נשאר להגיד לך תודה. תראה מה הכנת לי. דוגמה נוספת, האור של השמש, אנחנו מסתכלים יום קיצי, כולם אוהבים את זה, בפרט שזה באביב, כולם יוצאים, מטיילים, מרגישים כל כך טוב, מסתכלים על השמיים, מה רואים? שמיים כחולים, נכון? אני רוצה לשאול אתכם שאלה, איך השמיים יהיו כחולים? בוא נצא מהאטמוספירה חללית, והיום זה כבר דברים שמצויים כל הזמן, אדם יצא ויסתכל על השמש מחוץ לאטמוספירה, בחלל. אולי הוא נסע לירח, אולי לאיזה קורא. לא. מה? שרוף אותו, לא, בעוצמה שם. לא, נניח שהוא רחוק, מספיק רחוק. מה הוא רואה? מה הוא רואה? שחור. החלל שחור, נכון. אבל עכשיו הוא מסתכל על השמש, מה הוא רואה? פנס. פנס עוצמתי, כן? אבל הוא רואה פנס. עכשיו, אם אנחנו הולכים במקום חשוך, פנס, שמאיר, מה אתה רואה מהפנס? אלומת אור שבוקעת את החושך, נכון? אבל היא מאירה בצדדים? לא, רק לפי אלומה שלה. זה השמש. השמש זה פנס שמאיר אלומה אחת שבכלל לא מפוזרת. איך אנחנו פה בכלל רואים שכל העולם נהיה מלא אור? זה עשוי בשמש. מה? זה עשוי בשמש העולם, לא? סליחה, לא הבנתי. העולם זה עשוי בשמש, לא? לא, בסדר שתיסע חללית, תתחילה להסתובב בדיוק בדרך של כדור הארץ, איך שהיא רוצה, אין כזה דבר, זה פנס. מה קורה פה בעצם שמפזר פה את האור? מה? ממה? הים? לא מהים. תראה דבר מאוד מעניין, לא מהים. הגמרא במסכת חגיגה אומרת שיש שבעה רקיעים. הרקיע התחתון, הקרוב אלינו, וילון. והגמרא אומרת, וילון לא משמש כלום. הכוונה, אין לו איזושהי פעולה בפני עצמו, הוא לא פועל משהו. התוספות אומרים שוילון זה האטמוספירה שלנו. ככה הם כותבים התוספות. היום המדענים גילו דבר מעניין. קרני השמש מגיעים לאטמוספירה. האטמוספירה זה חלקיקים במצב של גזים, חנקן, פחמים, משלושת היסודות האלה. קרני השמש פוגעים באטמוספירה, הם פוגעים באטמוספירה, והיא מפזרת אותם על כל הרקיע. מה שאנחנו רואים את הכל כחול, זה בגלל האטמוספירה שהיא מפזרת את זה, כדי שלנו יהיה נעים לטייל, וזה גינה ציבורית באביב. יוצא, יש איזה יום חם, בן אדם קצת מרגיש מתח, הוא רוצה ללכת קצת טייל, לראות שמיים, אולי שפת הים, אולי איזה גינה ציבורית. הקדוש ברוך הוא ברא מערכת כזאת מדויקת שמפזרת את קרני האור, ואז האדם יוצא החוצה, מה הוא רואה? שמיים כחולים. יש אומרים שזה העניין של וילון, כן, זה דעה שזה הוילון, זה העניין של וילון. אז אנחנו רואים, וככל שיותר נכנסים לפרטים, אתה רואה בצורה מאוד מופלאה איך כל הבריאה זה אין עוד מלבדו. מה אומרים על הדינוזאורים? מה? על הדינוזאורים. כתוב בתורה ובראשית, על התנינים הגדולים. כן, אז זה ככה. שנדע. יש, היו בעבר, וגם היום יש,
הרבה מאוד חיות ובהמות שאנחנו לא מכירים אותם בכלל. זה קיים בדבר הזה. ויש פסוק בתהילים, בהמות בהררי א', אז יש בהמות שאנחנו בכלל אפילו לא יודעים על קיומם. וגם יש בהמות שהרבה צורות של בעלי חיים שנכחדו מן העולם, בעיקר זה היה בזמן המבול. כי המבול שינה את כל מציאות מציאות העולם והבריאה, כן. אז זה פשוט אין בזה שום מה זה. מה? בזה הם בעומק השכבות. כן, נכון. לכן בזה הם בעומק השכבות, נכון. זה למעשה כל ה... ברחנו מהסיפור, הרב. מה? ברחנו מהסיפור. כן, בסדר, זה קצת אמונה. אז הגענו לזה בנקודת ההתבוננות שהאדם, זה האדם הגדול, זה הבריאה. ההתבוננות בבריאה היא נותנת ביטחון בקדוש ברוך הוא. אז אדם רואה, כשאדם רואה כזה גדולה, כזה גדולה, הוא מקבל, זה עוזר להתמודד עם הקולות של הבעלה. הקולות של הבעלה באים מהדמיון. לא רואים את הקדוש ברוך הוא, זה הפירוש השני שאמרנו על האדם, שזה האדם הגדול, שזה המלכות השם. אז מיד האדם נכנס לפאניקות ולהיסטריות ובכלל, זה אדם נהיה פסיכיאטרי, מיד, הוא צריך כבר כדורי הרגעה, רק מהחרדות שיש לו, מה יהיה, מה ילד. ואנחנו יכולים לראות איך כל המדיה היום, בכל פנים רוב, לא, אולי לא הכל, אבל רוב המדיה, זה שידורים ישירים מקולות הבעלה. קולות הבעלה זה חלות הדמיון והמדמה. סיפר לי, זה, קרובת משפחה שלי, היא קצת, זה, יש לה ראש, זה, היא כזאת, יש לה מוכין דגדלות בענייני המחשבים. עכשיו, היא הייתה שומרת תורה מצוות והיא ירדה. וקצת היא התוודעה לכל מיני דברים שקורים היום בעולם, כוחות, רצונות, תוכניות וכן הלאה. והיא נכנסה קצת לעומק הדבר. אז סיפרה לי לפני שנתיים בערך, היא אמרה לי ש... מכיוון שהיא בתוך העולם המחשבים והיא דרך ללמוד על כל הנושאים האלה, באמת שיום אחד פתאום הגעתי לחרדות. פתאום הרגשתי, אני הולך לישון, אני בחרדות. אבל בזכות זה שהיא גדלה בבית של עירת שמיים, אז היא אמרה לי, הלכתי לישון, ופתאום כזה נפל לי במחשבה, ממה אני מפחדת? כולם צ'יפס אצל הקדוש ברוך הוא. מי כאן? היא חזרה להיות חרדית. במחשבה הזאת חזרה להיות חרדית. זה הדבר הזה, זה הפירוש השני, לבטל את הקולות של העולם למלכות השם. אז נתנו דוגמה, לכן הגענו לעניין של המדע, שאני אומר, קצת מסתכלים על זה, אתה רואה בורא עולם, כל המערכות, כל הגלקסיות, קצת עוד התבוננות. אני עושה תשובה, ואני עושה עכשיו תיקון על שיעורי המדע שהקשבתי, אבל באמת זה רק אמונה. אתה אהבת חדש מהמדע? כן, לא, האמת שאני אומר, בשנתיים האחרונות שלמדתי זה היה ממש, רק הרגשתי התחזקות בהם. אני יצאתי משיעורים בפיזיקה גרעינית עם תחושה של אין עוד מלבדו, ממש הייתי שיביתי השם לנגדי תמיד. אי אפשר לא לראות, אני ממש מתפלא על המדענים, איך הוא לא רואה את הבורא. אתה, מה, אתה לא רואה את המלכות של השם? בסדר, זה ניסיונות. יש, אנחנו יודעים שיש ארבע עולמות, נכון? ויש מעל הארבע עולמות, עוד גבוה מעל גבוה, בלי שיעור ובלי ערך. והעולמות זה הצילות, בריאה, יצירה, עשייה. לדוגמה, הצילות, שזה העולם העליון בארבעה, נקודה, תיקח עולם ומלואו, נקודה אחרונה, נקודה בגודל גרגיר חול, זה בעצם כל העולמות שמתחת. עכשיו תיקח את העולם הבריאה שהוא מתחת לאצילות, תיקח גרגיר חול כנגד כל החולות שבעולם, זה עולם היצירה. עכשיו בעולם היצירה תעשה אותו דבר, כל עולם היצירה, תיקח בסוף גרגיר חול, זה העולם שלנו, עולם העשייה. ובעולם שלנו, עולם העשייה, יש 10 ספירות.
כתר חוכמה, בינה וכן הלאה, עד המלכות. עכשיו, כל אחד מהספירות, כל אחד מהספירות מתחלקת ל-10 ספירות. אז זאת אומרת שבעולם שלנו יש 100 ספירות בחלוקה הזאת. אפשר גם יותר, אבל החלוקה הזאת זה 100 ספירות. זאת אומרת, מה שאנחנו, כל העולם שלנו, זה גרגיר, זה כנגד גרגיר חול של סוף עולם היצירה. בכל עולם היצירה זה גרגיר חול כנגד סוף עולם הבריאה. ובכל העולמות זה גרגיר חול של סוף עולם האצילות. אז אנחנו פה בעולם הזה, המיליונית של הגרגיר חול של העולם למעלה. ובעולם שלנו יש 10 ספירות, ואמרנו 10 ספירות מתחלקות, והכדור הארץ, מציאות כדור הארץ, זה המלכות שבמלכות. זה המלכות. עכשיו, למה אמרנו את זה? במלכות שבמלכות יש את כל הגלקסיות. כל הגלקסיות נמצאים במלכות שבמלכות. היום הם מדברים על קרני אור שנמצאים בכלל מיליארדים שבמיליארדים שבמיליארדים של קילומטר מכדור הארץ, כן? ויש הוכחות מדעיות שזה ככה. תשוב שביחס לכל הבריאה הרוחנית שהקדוש ברוך הוא ברא, אז זה נמצא בגרגיר החול האחרון של כל הבריאה, כל הגלקסיות. אז מי זה, מה זה העולמות הרוחניים? מה זה הקדוש ברוך הוא? אז זה הנקודה של תיקון הפחד. בליקוטי מוהר"ן, בתורת ט"ו, אז רבנו אומר עוד עצה שהיא מאוד מאוד משמעותית, וגם יש בה יסוד מאוד גדול לעניין של תיקון הפחד. אז רבנו שם אומר ש פחד, זה פחד לפחד מהעולם הזה, זה גזרה. זאת אומרת שבבית דין של מעלה גזרו שירד פחד על האדם, ואם לא גזרו, אז אדם, יהודי לא מפחד משום דבר. במהות, ישראל עזים שבאומות, ואין מציאות, במקום המתוקן, אין מציאות שיהודי יפחד ממשהו בעולם הזה. כי המקום המתוקן זה עירת השם. אז אדם לא יכול לפחד ממשהו במקום המתוקן. אז רבנו שם כותב, שכשאדם פוחד ממשהו בעולם הזה, גזרו בבית דין של מעלה, גזרו שהוא יפחד. למה? הוא יש לו איזה אבון, הוא לא עשה על האבון הזה תשובה, לכן גזרו שהוא יפחד, כדי לעורר אותו בתשובה. אחרי רבנו אומר, מה העצה כנגד הפחדים? תשובה. זה רבנו אומר, תעשה משפט, תשפוט את עצמך, כלומר תדון איך התנהגתי במידות, בתאוות. אין צדיק בארץ, בפרט לא בדור שלנו, בפרט אנחנו לא צדיקים, אנחנו עושים טעויות, אנחנו נופלים, אנחנו נכשלים. אז רבנו אומר, תעשה תשובה על הדבר הזה. פשוט, מה זה התשובה? לא כיסיתי את אבוני, דוד המלך אומר, לא כיסיתי את אבוני. ואבוני לא כיסיתי, ולפני זה כתוב, ואין ברוחו רוח רמייה, ואין בו רוח רמייה. מה זאת אומרת? אני לא מרמה את עצמי. דוד המלך, במזמור הזה, דוד המלך אומר יסודות מאוד גדולים, ואבוני לא כיסיתי, זאת אומרת, אני לא מכסה את האבון שלי. מה זה לא מכסה את האבון שלי? תהיתי, סליחה, אני מבקש סליחה. ואין ברוחו רוח רמייה, אני לא מרמה את עצמי שאני כבר נקי וצדיק והכל בסדר, הפוך. אני עובד על נקודת האמת, להיות אמיתי עם הקדוש ברוך הוא. אז, ואתה נשאת את האבון חטאתי. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נושא את האבון. למה? כשיש דין למטה, אין דין למעלה. אז רבנו אומר, אתה מבטל את הגזרות מלמעלה על ידי המשפט למטה. אז רבנו אומר ככה, וממילא התבטלו מעל האדם הפחדים. תורת הדבר, חלק ראשון רבנו אומר את הנקודה הזאת. אבל זה עוד עצה, עוד עצה כנגד הפחדים, זה הנקודה של מידת המשפט. זה התשובה של המידה, לא זה? ודאי שכן. דווקא הוא בעמידה לא עשו אותה, למה? מה? דווקא הוא מסוג בדבר לא עשו אותה בעמידה, למה? את התשובה של המידה? סם, אני לא מכיר את זה כבר. מי אומר לעשות את זה בעמידה? כן, אוקיי, תראה, זה הנהגות של צדיקים. הנהגות של צדיקים, מה? אולי שלא נרדם. יכול להיות. לא, אני מאמין שיש להם איזה כוונה בזה יותר מזה, אבל חיוב, זה לא להלכה. זה לא להלכה, כן, זה לא להלכה. יכול להיות שזה הנהגה של צדיקים שהשיגו שזה, זה מעלה אולי בזה. אבל קריאת שמע למיטה, כל קריאת שמע היא מבטלת את הפחדים. וללך עוד מלכות. מה? נכון, זה התקשרות עם האדם הגדול, מה שדיברנו, זה האמונה.
נכון. ביסוד האמונה זה קריאת שמע. זה מאוד חשוב. אולי שבוע הבא קצת, עכשיו כבר קצת מאוחר, אבל שבוע הבא קצת נדבר על הנקודה הזאת, שדווקא של למה פועלת קריאת שמע כל כך בנקודה הזאת של האמונה וממילא בידול הפחדים. אז למעשה ראינו כמה דברים בזה. אחד זה ההתקשרות עם הצדיק, ב' האדם הגדול, הכוונה זה האמונה, התעצמות באמונה, הדבר השלישי זה השבת, והדבר הרביעי זה מה שרבן אומר, זה מידת המשפט. אז רבי נתן אומר כך, שיש לך כמה עצות, הוא אומר לא משנה במה תתחיל. מה שעכשיו אתה אוחז, תתחיל. שמיר לבן אדם? כן. תודה רבה.